היי ברי, שלום. Nice, do what you did before. Fight back. כן, לא דואג. לא, לא, לא דואג. אני רוצה לראות אותו, לא נותן לו. Good boy. כאילו כבר אז, היו ניסויים כאלה שבאמת מראה שכאילו זה משפיע. אז לא עשיתי הרבה כמה פעמים את זה, ואז פתאום אתמול כאילו נזכרתי בזה, כאילו וואלה עשיתי אתמול היום, אני מרגיש אבל לפני יותר טוב, היית הזוי כאילו. אני אמשיך עכשיו איזה שבוע, אני יכול לעשות לי כזה. הם כולם משחקי דומיננטיות ושלי רק רוצה לאכול אוזניים. בסדר, תעשו מה שבא לכם. ביי כאילו. שלג, מה? נגיד לפני המים פה כל זה, גם אתמול כאילו שקרה וכל השנים פה היה ועכשיו אין לי כלום, כאילו לא הגענו. כן, ממש אני גם ממש מוציא, טוב, תשאר אותה איזה זיכרון הייתי. תוך כדי שאני משחק אני מבין שפה זה אפילו אחר. מה, ניירייז, מי זה? Alright, ניירייז. Cut.